ואמרתי בוא נעשה. יאללה. רגע. טוב. יש פה את זה. נשים. אוקיי, פה יש... אמא לי, למה אני ככה? אני רוצה לעלות על הבמה. כדי להיכנס לחרם. איך אני אכנס לשחררים שלי? פה. הבנתי. כן, ניכנס. נכנסת, הכל טוב. וואי, איזה... איך אני עושה את זה? שעושים את זה? כאילו, מה הבעיה שלכם? לתת לי, כאילו, להיכנס. יואו, איזה עצמים. איך אני נכנסת לשם? יואו! דקה. מי שהיה במשחק הזה ויודע איך נכנסים, אז שיגיד לי... לא, פחות. קבלה. וואי, איזה מעצבנת. כדי להיכנס את זה ביחד. לא רוצה. טוב, נו. כמה זה עולה? מצחיק. וואי! יואו, זה ממש מעניין. זה עצבים. טוב, בוא נראה מפה. עשו מגד בלבן נראה לי. קפוץ מהלבן. למה? בוא נמשיך ללכת. לא ניגע בלבן. וואי! למה חייבים להתראים ולשים הכל ברובקס? יש לי רובקס, אבל לא בא לקנות את זה. מה הקטע? לא הבנתי, מה הקטע? וזה? וואי, נו, אני לא רוצה. אני מבזבז על זה 150 רובקס, ואתם אומרים. אני לא מעניין אותך. וואי, גם לפה זה נותן להיכנס. זה כן. אבל זה היה מכוכב הבא? מעניין. פה זה יש רק מפה. אז בואו נראה כמה רובקס יש לי. כדי שאני יכולה לקנות. יש פה את זה, של ישראל. כמו זה, דקה, אני אכנס למגנים של ישראל. אין פה בגנים של ישראל. דקה, בואו נראה כמה רובקס יש לי, ואולי אני אבזבז את זה. כן, אני יכולה לבזבז קצת. רק מקווה שזה באמת תהיה בתוך הדבר הזה. אם לא, אני אתעצבן. מאוד אתעצבן. או שאני סתם מתרוממה. בוא נראה. טוב, נתחיל לקנות את זה של ישראל. קנה את המגן דוד, או את זה מה...
פאק, את זה. לא. יותר מדי. נראה לי נקנה את זה. רגע. אז קניתי את זה, אבל נקנה את זה נראה לי. כן, אבל לפני שאני קונה, בואו נראה אם יש את זה פה ביותר זול. סרטון הבא. ביי ביי. בואו איתי למצוא בגדים. יש לי 412 רובק, אז בא לי לבזבז את זה. כמובן שזה לא ירד מ-400 כי אני חוסכת, אבל אם כבר יש לי סכום קטן, אז אני אעשה את זה. טוב, יש לי את המכנס הזה, ומה, סתם קניתי אותו לחינם, אז אני אשים אותו, ואני אמצא לו עוד משהו. כי אני לא סתם קניתי את זה, לא שמתי את זה אף פעם, אז אני כבר אשתמש בזה. זה לא מתאים. זה כן, זה לא. אולי זה מתאים. טוב, בואו נקנה משהו, כי אני לא סתם קניתי אותו. כי אני חייבת ללבוש אותו אפילו פעם אחת. כי מה? זה לא יפה ככה. האמת שזה חמוד. אפשר לעשות את זה. אבל בואו נמצא און. כבר. בואו נחפש. למה היה אפשר להחזיר? הייתי מחזירה את המכנס הזה. יואו, זה מגניב החולצה הזאת. אפשר לבנות איתה משהו. אני אקנה אותה. חולצה יפה. אקנה אותה. אפילו אני יכולה לשים אותה עם זה. כמה נלך לפה. כאן. פה. שלום. נראה לי נשאר עם זה. זהו. ביי.